קרדן נדל"ן הינה חברה ציבורית המתמחה בייזום ובפיתוח פרויקטים למגורים ונכסים מניבים זה למעלה מחצי עובד. החברה מהווה את זרוע הנדל"ן והתשתיות בקבוצת קרדן ישראל, הכוללת בין השאר את החברות UMI, אביס, קרדן תקשורת וחברות מובילות נוספות בענפים שונים במשק. מאז הקמתה שמה לעצמה החברה להוביל את תרבות הנדל"ן בישראל בהגינות, באמינות ובמקצוענות ללא פשרות. לקרדן נדל"ן ידע מקצועי והון אנושי מצטיין ומנוסה, המקפיד לבנות ולספק דירות איכותיות תוך שימוש בחומרי הבנייה המתקדמים והחדישים ביותר. לחברה יכולות ביצוע עצמיות בתחומי הבנייה והתשתיות, דרך השליטה בחברת אלהר הנדסה, המבצעת פרויקטים למגורים ומשרדים, בהם מגדל עזריאלי המרובע, מגדל אמות, בית קרדן ועוד. ובחברת מקדן, המתמחה בניהול ובהחזקת בנייני משרדים, פארקים תעשייתיים, קניונים ומגדלי מגורים בארץ ובחו"ל. קרדן נדל"ן הקימה מעל 2,500 יחידות דיור, וכיום הקימה מעל 1,850 יחידות דיור נוספות באזורי הביקוש הבולטים ברחבי הארץ. בנוסף, החליטה החברה להיות שותפה לתהליכי השינויים האורבניים החלים במרכז הארץ, והקימה חטיבת התחדשות עירונית המקדמת פרויקטים של פינוי-בינוי ותמ"א 38/2. בין הפרויקטים הבולטים של קרדן נדל"ן ניתן למנות את בניית שכונת אחוזת הנשיא ברחובות, קרדן במושבה וקרדן for you, רחובות שלי, נופי השמש בבית שמש, רמת אלישיב בלוד, אנדרומדה בתל אביב יפו, אגריפס בירושלים, קרדן בבאר יעקב, מגדלי קרדן בשכונת הדרגנים, נותן בהרצליה, רמת קרדן ברמת גן. החוסן והיציבות הפיננסית, היכולת המקצועית, האמינות והאחריות של עובדיה, כל אלה מיקמו את קרדן נדל"ן בעשירייה הראשונה של החברות היזמיות בארץ, ומבטיחים ללקוחותיה ביטחון ושקט נפשי, מוצר מתקדם ושירות איכותי לאורך כל תהליך הרכישה, הבנייה והמסירה, והמשך ליווי צמוד גם לאחר האכלוס. אנו בקרדן נדל"ן מאמינים כי מילת המפתח היא להרגיש בבית. ולכן בכל שלב בתהליך הבנייה אנחנו חושבים עליכם ובונים לכם כדי שתרגישו בבית. קרדן נדל"ן